אהלן חברים, העניינים. היום אני רוצה לדבר איתכם על משהו מאוד חשוב, שאני בטוח שיכול לעזור לכם. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, והשאלה היא מהם הסטנדרטים שלכם? ואני אסביר. בעיניי הקריירה שלכם תיקבע לפי הסטנדרטים שלכם. וזה אומר שאני מאמין ששחקן שרוצה להיות בליגה הלאומית יעשה דברים אחרת משחקן שרוצה להיות בליגת העל. למה? כי כל הקבלת החלטות הופכת להיות שונה. כמה תעבדו, איך תעבדו, קבלת ההחלטות שלכם לאורך הקריירה, כל ההתנהלות שלכם תהיה שונה ביחס לסטנדרטים שלכם. העניין הוא פה זה לעשות איזשהו חזון, איזושהי מטרה, מה אתם רוצים שתהיה המטרה שלכם ולתכנן אותה כמו שצריך. והעניין הוא פה זה לקחת את הדברים מהסוף להתחלה. תראו מה אתם רוצים להיות עוד 5 שנים, איזה סוג של שחקנים אתם רוצים להיות, איך אתם רואים את עצמכם באמת מתקדמים ב5 שנים האלה, ואז תשאלו את עצמכם מה אתם צריכים לעשות כל יום בשביל להגיע למטרה הזאת. ואם המטרה היא להיות שחקן ליגת העל, אני מבטיח לכם שהפעולות שלכם יהיו שונות מלהיות שחקן ליגה לאומית או לא יודע, סתם שחקן. אני מאמין שרוב השחקנים בכלל אין להם את המטרה הזאת בכלל. הם אומרים לעצמם שהם רוצים להיות שחקנים, אבל זה לא ברור וזה לא מדויק באמת לאיזה רמה הם רוצים להגיע. ואז פשוט החיים מובילים אותם לאיזשהו מקום שבסוף הם אומרים לעצמם שהם פספסו או התלוננו או מתלוננים או מאשימים איזשהו מישהו אחר בקריירה שלהם. אז בשביל שזה לא יקרה לכם, אתם צריכים לשבת, לראות מה המטרה שאתם רוצים להגיע, ולרשום את זה גם, אם אתם יכולים, ולקחת את הדברים מהסוף להתחלה, ואז להתחיל לתכנן לכם את הקריירה שלכם כמו שצריך. ואז גם, ויודעים מה, אם אתם לא יודעים מה צריך לעשות בשביל איך צריך להתנהל שחקן מקצוען שרוצה באמת להגיע לליגת העל, לרמה הכי גבוהה שאתם חושבים שאתם יכולים להגיע, אז תשאלו. אתם תתפלאו לדעת כמה אנשים ישמחו לעזור לכם וכמה שחקנים או אנשי מקצוע רוצים לתת ולהעביר בדיוק כמו שאני עושה, ואם אתם רוצים תכתבו לי פה ואני אחזור לכם ואני אתן לכם את התשובות שאני יודע לתת. תראו, אני באמת, אני לא מכיר את עומרי כספי הרבה. לא מכיר אותו באופן אישית בצורה של חברים שדיברנו על זה. אבל הצורת התנהלות שלו מראה שהבן אדם הזה רצה להגיע ל-NBA וידע שהוא רוצה להגיע ל-NBA הרבה לפני שהדברים האלה קרו. תשימו לב לכל קבלת ההחלטות שלו, היא קבלת החלטות, והצורה שהוא התאמן ועבד זה קבלת החלטות של שחקן שידע בדיוק מה המטרה שלו ולאן הוא רוצה להגיע. אז זה חלק מהדברים שאתם יכולים לראות, פשוט תסתכלו איך אנשים מקבלים החלטות ומה הם עושים, וככה תבינו גם את הסטנדרטים שלהם. אז זהו, להיום תחשבו על זה, תשאירו פה תגובות אם אתם רוצים, ושתפו את החברים. יאללה ביי.